הקבוצה שלנו. אין עוד כזו קבוצה.
את השלום משמעותי וגדול לא פחות מחלקן של כל המדינות השכנות. ועוד אני מאמין שאנחנו הולכים סחור, שאין סיכוי שעוד מלחמה תעזור, ושכל הדיבורים על מאבק בטרור תחלקם רק להרשים את העולם הנאור. אני מאמין שרוב על השקיעה בחינוך, שסדר העדיפויות מוכרח להיות הפוך, שמשכורת הבכירים היא שערוריה, שצריך לפרק ולהזיז את הקריאה. אני מאמין שאין פה שוויון, שהגזענות שבתוכנו תוריד את העשור, שאיזון מתעשר לא נתחיל להבין, ספק אם נוכל לחגוג עוד שישים. וזה לא מזיז לאף אחד את התחת, וזה לא מזיז לאף אחד את התחת. עד שהם יתחילו להראות רווחים, אני מאמין שחייבים בעדיקות לתנור בעקביות בפעילות תרבות, ואם יש בעיה את התקציב לבסט, תנו לי את הכסף אני ענווה. אז עמוס ערכים מלא תובנות, הוא אוסף את עצמו מתחיל לעשות, מקים עמותות משתתף בהפגנות, מגייס את המשאבים מתברך את הפעילות, מתרגם ומסביר מדבר צריך ומה כדאי לעשות אחרת, כמה הפתרון נמצא ממש סביב הפינה, וכמה קל יהיה ומתנצה לשנות את התמונה. וזה לא מזיז לאף אחד את התחת, נסתכל על זה ונסתכל כן פעמיים, היום זורם זורם כמו אתמול כמו שלשום, וזה אותו כחול גדול אותו עוף בשמיים, אותו עלה של זית אל מחר נוטה ליבול. אז בוא נתפור את הקרע, האשליה שבגבולות שמפרידה עיניים, לא לדעת לא לראות שבסך הכל הדרך אל אותו הים זורמת, ומה שפה בינינו אלוהים אחד גדול. אם רק נעיז להסתכל טוב בעיניים אל המקום שאחד מדבר, אם רק נעיז להבין, אז בינתיים לבכות, לבכות על הכל כדי לצחוק, לצחוק על הכל. אותו עלה של זית אל מחר נוטה ליבול. אז בוא נתפור את הקרע, האשליה שבגבולות שמפרידה עיניים, לא לדעת לא לראות שבסך הכל הדרך אל אותו הים זורמת, ומה שפה בינינו אלוהים.